בעשרה ביוני. זה קורה. רדיו, קול אחר, קול אחר, קול אחר, 106 FM, Transformers. כרגיל, אנחנו פה יום רביעי, השעה היא 7, ואתם איתנו. היום בתוכנית, רק אני באולפן, ירון אשכר. הכנו לכם תוכנית מקסימה, מדהימה ומרטיטת לבבות כרגיל. הרבה מוזיקה טובה, אנחנו נתכבד להיות הראשונים, אני חושב, ברדיו כלשהו, להשמיע את האלבום החדש של אפגין, הלא הוא אלעד אפגין הישראלי. אלבום חדש חדש דנדש לגמרי, יצא ממש שבוע שעבר. קיבלנו עותק, מה שנקרא חם מהתנור, ישירות מהאומן, אנחנו נשמע כמה טרקים משם. Power Source, אנחנו נשמע קצת, נדבר על מסיבה שקרבה ובאה, ממש מסיבה מיוחדת של חבר'ה שקוראים לעצמם הקונספציה. כל זאת ועוד תכף. אנחנו נפתח עם יהל, Intelligent Life. תהנו. I'm
אורייטי, כאמור, יהל שרמן הישראלי. מסתכן באיזה סקילה קלה על זה שאני שם את זה, אולי יש אנשים שככה לטעמם יהל הוא ממש צ'יזי וקלאבי ולא כל כך נחשב טרנס, אבל אני חושב שהטרק הזה בהחלט מאוד מאוד חמוד, נתקעתי עליו ככה בימים האחרונים, אם ממש ממש תשימו לב, הוא לדעתי הוא מאוד מאוד מזכיר את הספיריטואל הילינג של חואן ורדרה, ממש ריפ של הטרק, קצת אחרת. בכל מקרה, הטרק הזה יצא באלבום שלו Waves of Sound משנת 2000, בשיתוף אומגה ופונוקול. אני חושב שזה אישית אני חושב שזה הטרק הכי טוב באלבום, מבחינתי גם זה הטרק הכי טוב של יהל. אז נלך קצת אחורה, יהל, Intelligent Life, והנה העלייה העלייתית של הטרק, שימונים באוויר, חוף דוגית, קרחנה. מיסטר שרמן, אנחנו ממשיכים עם אומן שאני אישית מאוד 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 מעריך בשם Power Source. עכשיו Power Source זה הרכב מאוד מאוד ותיק, הוציאו לראשונה כבר בשנת 1994, לא בטוח שבכלל קראו לזה טרנס, היה כל מיני סגנונות שלפני אסיד האוס, דנס, לא סגור כל כך איך קראו לזה ממש בהתחלה. שנת 96 כבר הם הוציאו, ההרכב הזה כבר הוציא טרק שנקרא Go Away, שהוא באמת נהיה המנון של הסצנה, פחות או יותר אפשר להגיד, הרבה אנשים מכירים את זה. טרק יצא באין ספור אוספים, אני מסתכל פה עכשיו בדיוק מולי בדיסקוגס, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, וואלה, אולי 15-17 אוספים יצא הטרק הזה. אנחנו שומעים איזשהו רימיקס שלו, Go Away 2000 כרגע ברקע, רימיקס קצת דומה מאוד למקורי, סך הכל קצת אולי לנקות את הסאונד, הם עשו שם קצת תיקונים קטנים, נשמע, לדעתי הוא נשמע קצת יותר טוב מהמקורי, אבל סך הכל הם לא שינו את הטרק, לא נגעו בו יותר מדי, נשאר אותו וייב. Power Source, בהתחלה הם היו שחף שוורצמן, נתי משלי ונתי ביט. בסופו של דבר היום נשאר בהרכב הזה רק שחף שוורצמן, מנגן קצת במסיבות לאחרונה, יוצא לו פה ושם. אני אישית ראיתי אותו במסיבה לפני איזשהו שבוע והיה פשוט תענוג צרוף, הבן אדם בא בכיף, וייב טוב, שם את כל הטרקים הישנים שלו, אנשים שם ככה ממש שרו את הטרקים כמו איזשהו הופעת רוק. הוא גם ינגן במסיבה בשישי לשישי, מידע על כך בהמשך התוכנית. אז זהו Power Source, מיסטר שחף שוורצמן, Go Away 2000, תענוג צרוף. We'll be right back.
here. The vibrations are different. Not like planet Earth. ביותר פאור סורס, אנחנו נמשיך עם עוד טרק שלהם מתוך האלבום שלהם Cosmic Waves, יצא בשנת 1999. טרק ממש נחמד עם ככה כל מיני קווירקים קטנים של גיטרות שהנה הם באים עכשיו. האלבום יצא במלודיה רקורדס, מאסטרים של בן בנפלד. אלבום פיצוץ עם כל הטרקים הטובים והמוכרים של פאור סורס. זה Memory Bubbles, Skywalker, רמיקס לגרנדה, Orient Express, ועוד רבים וטובים. אלבום מומלץ ביותר, אם אתם אוהבים את הסגנון הזה, רוצו לחפש פאור סורס, Cosmic Waves, מלודיה רקורדס, 1999. ניתן לו את הבמה, יש פה כמה קטעים ממש יפים. להגביר. Thank you.
טרנספורמרס, 106 FM, כל אחר אריאל. פאור סורס, מאחד האומנים הוותיקים ביותר בסצנה, אנחנו עוברים לאומן יחסית, לא יודע אם בדיוק חדש, הוא כבר פעיל מספר שנים, אבל בהחלט לא את התקופה של פאור סורס. אני מדבר כמובן על אלעד אפגין, שממש בימים האחרונים הוציא דיסק חדש, שאנחנו נהיה הראשונים באמת ברדיו פה להשמיע אותו. את ההשמעה שלו אנחנו ממש, אני אפילו עוד לא שמעתי את זה, אנחנו, יהיה לנו את העונג לשמוע יחדיו את כמה טרקים מהאלבום החדש. לפני זה כמה מילים על אפגין. אפגין הוא בחור ישראלי כאמור, שפעיל כבר פעיל מספר שנים. את השחרור הראשון שלו הוא ראה בשנת 2006. הוא שחרר איזשהו אלבום שנקרא Old is Gold, גם כן דרך הקבוצת שחרור Old is Gold, שחרר את האלבום הזה חינם לאינטרנט. באיכות קובץ גבוהה וטרקים ממש מפציצים, האלבום מתקבל באהדה ממש רבה בסצנה. עכשיו הסגנון הוא כמובן גואה קלאסי, זה הקטע של אפגין מן הסתם, Old is Gold, מוזיקה ישנה, הוא באמת אחד האומנים היחידים היום, במיוחד אומן חדש שעושה רסמי ממש את המוזיקה של פעם, מוזיקה גואה עם הרבה מאוד נשמה והרבה מאוד כוח גם. עכשיו הטרק הזה הוא באמת, הוא לקוח מתוך האלבום Old is Gold, לטרק קוראים We Are Spirituals, הוא יצא ב-2006. מיד אחרי הטרק הזה אנחנו נקפוץ ישר לדיסק החדש של אפגין, זה פשוט ככה לתת קצת טעימה ממה שהוא היה עושה פעם, וזה גם ממש טרק להיט. אז בואו נשמע את מיסטר אלעד אפגין, הטרק שלו We Are Spirituals.
goes up must come down, and down, and down. Everyone looks ill at the end of the night. All lost the power of speech, desperately avoiding eye contact. Your new soulmate that you've been talking cod shit to for the past 5 hours about the story of creation of the fourth Star Wars film is now a complete stranger. You can't even look him in the eye. The only thing you've got in common now is paranoia. It's coming through the walls, man. The children of ecstasy aren't safe anymore. Aye. It's coming through the walls, man. איזו עלייה. אלעד אפגין. טוב, זה הופה, קצת דיסטורשנים פה. זה היה אפגין, We Are Spirituals, ואנחנו קופצים ישר אל האלבום החדש שלו. זה אלבום קוראים Astral Experience, יצא בסן טריפ רקורדס, זה ממש, רשום לי פה 19 במאי 2009, דנדש מהתנור, מאסטרינג של טים שולד. אנחנו נשמע ישר את טרק הנושא מהאלבום, גם כן, טרק קוראים לו Astral Experience, טרק מספר 1. פעם ראשונה שאני שומע, פעם ראשונה שאתם שומעים, יאללה קרחנה! We'll be right back.
חברים, אתם על טרנספורמרס 106 FM. יש איתנו אורח מאוד מעניין על הקו, אלמוג, אתה איתי? אני איתך, ברור, מה שלומך? מצוין, תענוג, רציתי להעלות אותך כבר שבוע שעבר, מצטער קצת על המיקסאפ הטכני שלא אפשר לנו לעשות את זה שבוע שעבר. הכל בקטנה. אבל אתה איתנו השבוע. אתה, קודם כל, לפני שניגש לענייננו, ברקע מתנגן לו שם האלבום החדש של הבחור, של אפגין. יצא לך כבר לשמוע את זה, או שזה גם לך חדש במדש? יצא לי לשמוע קטעים ממנו באינטרנט, ומש, דיסק חשמל. אני, מהקטעים הקטנים ששמעתי, אני אהבתי עליהם. תענוג צרוף, אני גם אוהב. באמת אומנות, באמת אומנות. עדין, אבל איכשהו מאוד עדין עם עוצמה, כאילו... כן, תשמע, ככה עושים את זה, זה פשוט סיפור בסאונד, זה מה שהוא עושה, בדיוק, מעולה, ובאמת אני אוהב את המוזיקה שלו. מספר לך סיפורים קטנים של גואה. טוב, אז יש סיבה מסוימת שאותך אלינו פה היום, יש לנו בשישי לשישי איזושהי מסיבה מאוד מעניינת. יום שישי. יום שישי, יום, בעצם זה החמישי לשישי, לא? כן, החמישי לשישי, זה בלילה מתחיל, זה מתחיל מוכר בלילה, זה כבר השישי לשישי בעצם, אבל זה בלילה שבין החמישי לשישי לשישי. עכשיו, זאת לא מסיבה רגילה, יש שם כמה דברים, יש שם איזה קונספט מעניין שהייתי שמח שתספר לנו פה קצת עליו. אני גם אשמח. הקונספציה, מסיבת התה, שזה בעצם מה הדיבור של כל העניין הזה בעצם. אז ככה, אני אסביר לך במה אנחנו מאמינים. אנחנו כבר הרבה בזמן אנחנו אוהבים לבוא למסיבות כאלה, לאירועים שבהם מוזיקה מתנגנת. ואנחנו, אני והחברים שלי אומרים שאין לנו בעיה לעבוד קשה ליד הרמקול, לחפור 12 שעות. אנחנו אנשים שאוהבים לחפור, אנחנו אנשי עבודה, אנחנו אנשים עמלים. באים לתת משמרת. לתת משמע, אנחנו באים לעבוד, באים לעבוד, יענו. יש אנשים שולחים למשרד ב... לא יודע, בתל אביב, אני הולך למשרד ליד הרמקול. אוקיי. אבל מה, האמונה שלי, מה שאני והחברים שלי אומרים זה ש... אני לא יכול להתחיל יום עבודה בלי איזה קוסטה קטנה. זה דבר, אני חושב, הכי לגיטימי בעולם. אין לי בעיה, 12 שעות, לחפור משהו, אבל את היום עבודה שלי, תנו לי להתחיל עם קוסטה. להתחיל עם קוסטה, לשבת. לשבת עם עיתון ככה, עם איזה משהו לטבול, ככה לקחת נשימה על הבוקר, לפני שאתה הולך להתחרע על הרמקול, לפני שאתה הולך לתת משמרת כמו שצריך. אז משם התחיל בעצם כל הקונספט, אתה אומר. כן.
כן, למעשה זה התחיל בתור איזושהי בדיחה ביני לבין השותף שלי. היינו באיזושהי מסיבה, ועמדנו ליד הרמקול, והסאונד היה קצת חלש, והאווירה הייתה לו משהו, ואמרנו, וואי, בוא נעמד, זה אמורה להיות מסיבה פסיכודאית, קרחנה גדולה, מה זה, ממש רגוע פה, אפשר ממש לשתות את זה. לשתות קוסטה. לשתות קוסטה, ואז אמרנו, למה לא? למה לא? וזה המוטו שבעצם מלווה אותנו מאז, למה לא? המוטו שהקונספציה זה למה לא. אוקיי, למה עכשיו, לא? אבל זה מעבר לתייזה, יש לכם איזשהו עוד מוטו ששמעתי לא מרחף לו, שזה מין משפט, נורא אהבתי את זה תכלס, העונג קוגניטיבי מסיבי. כן, שזה, ודאי, מה זה בעצם עונג קוגניטיבי מסיבי? בוא ספר לנו. אז ככה, זה מה שזה אומר בעצם, אני בא למסיבות הרבה, אני רואה שאנשים עפים רק על הסאונד, אנשים שבאים לשם, באים לשמוע רק סאונד. באים, כן, אוקיי. אני מאמין שבעצם בסיבות כאלה, באירועים שכאלה בעצם, אפשר, צריך, וזה גם הרבה יותר כיף אם אתה מפעיל עוד חושים. את כל החושים הקוגניטיביים. לכן במסיבות כאלה... שזה מה זה אומר למשל? אנחנו מביאים המון המון צעצועים, שנגיד כל מיני דברים רכים שאתה יכול לגעת בהם. או נגיד אני במסיבות מסתובב, יש לי מזוודה עם ערכת תה, עם יפיקוסות תה, כלומר זה, ויש לי נגיד טריוויה. באמצע הרחבה, נגיד, הייתי עכשיו באירוע. נכון, אתה אותי שאלת, ואני לא ידעתי דברים. אתה מה, באמצע הרחבה? אני לא ידעתי, אני פישלתי, אחרי זה חבאת לחבר שלי, והוא ככה הפציץ לך, נתן לך את כל הקלף תשובות. כן, תשמע, יש שם שעוד קשות, למשל, באמצע הרחבה, ליד הרמקול, מישהו צריך להיזכר באיזה... תאמר לי בקשה, מהי בירת ארגנטינה? או למשל, מי גר בקומה השנייה של דירה להשכיר? וואי, וואי, את האמת? אני לא יודע, אני בכלל לא זוכר. רק היו שם כל מיני חיות, נכון? חסידה היה, לא, אתה מבין? אני חלש, אני חלש, אחי, אני... ועוד משהו, נגיד, שאני אישית מאוד אוהב לבוא באירועים שכאלה, זה לבוא עם דברים שעושים ריח. כי אנשים, נגיד, עפים על המוזיקה, אוהבים את המראות של הטבע, ושורכים, נגיד, שיש ריח. אז אני אגיד, אני... אז בגלל זה הייתי עם הסבון הזה שם והמגרדת הזאת. אתה מבין? ואני עומד מאחורה, ואני אומר לך, בוסט, מה נזכר איתם לנו? לא, לא קוראים, איך קוראים לזה בעצם? פומפייה. פומפייה, אוקיי. פומפייה וסבון. וגם רשום לי, כשהייתי בבום פסטיבל, שם שברה, יש למחברת, רשמתי איך אומרים פומפייה באיזה 15 שפות שונות. נגיד, באנגלית זה גרייטור, גרייטור, ורשמתי בספרדית וביפן, עברתי פשוט עם הדבר. אתה אומר פומפיות, כאילו. אז יש לנו רגע, אמרנו ריח, אמרנו מוזיקה אנחנו שומעים, אמרנו כוסות תה, יש עוד משהו, יש עוד דברים, אני זוכר. יש גם את את כל העניין של ה... בעצם, יש גם, יש לנו, נגיד, לפעמים אנחנו מביאים ספר עם סיפור. אוקיי. סיפורים לאנשים, נגיד, יש ספר שנקרא ספר ידים, שנקרא הצב בצבוץ. אוקיי. שמי שקורא אותו זה בעצם סיפור חיינו, זה הצב בצבוץ, מאוד לא חרוץ, כל העם יושב, מחליף ערוץ בערוץ, ואנחנו פשוט מקריאים את זה. אנחנו, מה שאני לא לעשות באירועים שכאלה, בנסיבות שכאלה, זה להפעיל את הקהל ולגעת בכל הפושים האפשריים, כי החוויה שהאנשים, היא אחרי זה מתעצמת. אז תראה, אז מגניב ביותר, זה בעיקרון מה שהייתם עושים, כאילו עד היום מסתובבים במסיבות. עכשיו, מה שקורה בשישי לשישי זה אירוע שלכם. בעצם. כן, זה אירוע שזה שלנו. שזה בעצם פעם ראשונה שאתם מרימים כן. אירוע כזה, ובוא ספר קצת מה נשתנה, מה קורה שם. אז ככה, האירוע עצמו הוא באזור הצפון. אוקיי. זה מסיבה עקרונית, הדבר הזה זה מתנה שלי לחבר שלי שמתחתן עוד מעט. אוקיי, זה כן, נכון, זה בעצם מסיבת אירוסין גם בין היתר, נכון? כן, בין היתר זה גם מסיבת אירוסין. אני הצטפתי לו מסיבת אירוסין אלטרנטיבית, לא משהו רגיל, כי החבר שלי הוא לא עם רב ספארי וזה, הוא לא מאלה שהלכו עם פפיון או משהו. אמרתי לו, אני אביא לך מתנה אלטרנטיבית, זה בדיוק מה שאני ואחר. זה בעצם זה לא רק אני, זה אני והוא ועוד שני חברים לא טובים. זה בעצם מסיבה של אנשים שאוהבים את זה. אנחנו כמה חברים שמנסים פעם ראשונה לעשות משהו ביחד, כמה חברים שעושים את זה בשביל חברים. ואיך הגעתם ל... הרי הולך להיות שם בתכלס מבחינה מוזיקלית גואה, גואה, גואה ועוד קצת גואה, כאילו איך... בעיקרון כן, פאוור סורס. פאוור סורס, הרי שמתי עכשיו המון מוזיקה שלו ואפגין שאנחנו עדיין שומעים ברקע. גם אני בחבודי ובעצמי הולך לתת שם איזה סט נטו גואה. אתה חשמל, אתה עושה מוזיקה חשמל. נעשה חשמולים באוויר. כן, במסיבה שלנו, אנחנו, מה שאנחנו עושים זה לא רק עונג קוגניטיבי מסיבי, כי יש לנו עוד סיסמה בנוסף למה לא. אוקיי. זה מה שנקרא דם אש תמרות חשמל. אוקיי. זה מה שיש בנסיבות שלכם. קיצור, אתה יודע, לעלות השן מהאדמה, זה מה שאתה אומר. לחפור בורות, להשאיר את זה שם ככה כאילו...
פוצץ מחכם. החלום שלי זה לחפור פעם מספיק עמוק, עד שפתאום הראש לי יצא כזה מהצד השני. כן, אה? בדיוק. ואני אראה איזה סיני קטר. תראה, מיליארד סינים קופצים. כן, זה העניין בעצם של מסיבות התה שמובילות לעונג קוגנטיבי מסיבי, שבסופו של דבר, מה שאתה זוכר ושהיה דם אש תימורות חשמל ושנהנת מכל החושים שאתה יכול. תשמע, אני כבר אומר חודש, אני כבר מחכה למסיבה הזאת. יש לי הרגשה שזה הולך להיות משהו שיזכר ולא ישכח, מה שנקרא. אני באמת מקווה, כי אני באמת, אני כל כך כבר הרבה זמן, אני הולכים למסיבות, ואני אומרים, בוא נקע, אתה מביא הרבה ציוד, מלא צעצועים, ושולחן תה. למה שלא תעשו? כן, יאללה, אוף על זה. אני גם חושב, אני חושב באמת, זה הולך להיות ממש מגניב. עכשיו תראה, אנחנו לא יכולים לתת פה טלפונים ומחירים וכל זה, אבל מי שצריך ימצא. מי שרוצה למצוא אותנו, ימצא, אין שום בעיה, קונספציה, מסיבת התה. כן, מי שרוצה יודע איפה למצוא אותנו, אנחנו נשמח להריח אנשים. יום קיץ, אולי גם מה שכן נגיד, שיהיה גם זה, יש המים, מה שנקרא, בגדי ים, ובאווירת קיץ, וזה הולך... חופשי, להביא הרבה צעצועים, לבוא עם כוס קטנה לצוואר. צעצועים, ספרים, תתאמנו טוב על הטריוויה, תביאו את האנציקלופדיה ואת המילונים מהבית. אם מישהו חושב להביא משהו ואומר, וואי, מה, לא מתאים? אין כזה דבר לא מתאים, מה זה לא מתאים? שיגיע כמו, למה לא? כן, למה לא? למה לא? ואז כן להביא, למה לא? עכשיו, תשמע, לפני שאני אשחרר אותך, עוד שאלה קטנה, אני יודע שהיית באינדיגו, נכון? האמת ויציב. מה לך שם, איך היה? אני לא הלכתי בסוף. היה נדיר, תקשיב, באמת היה נדיר, הפקה מתוקתקת, אני אביי באוויר, מלא אנשים יפים, הרגשתי כאילו אני בחול לאיזה שלושה ימים, באמת. כאילו, אני גם עבדתי שם. היה מה, מפוצץ? כאילו, מה, מבחינת כמות, איך, מה לך שם? אני ראיתי קצת תמונות, לא יותר מדי. היה... אלפים כאילו? מדובר על אלפים? אלפים, אלפים, קנטות ענק, מלא אנשים מחול, קנטות שלמות של אוסטרלים ואמריקאים וזה... וואלה, מה, ממש ככה, זאת אומרת, חצי בום שכזה. היה שם סאונד, הבמה שם הייתה עצומה, מגדלי סאונד, אין אנשים, אין דברים כאלה. באמת, באמת, אנשים שם יצאו עם חיוך בלב ועם נפש מסופקת. מוזיקה טובה, נהנית הכל? אין, הכל, נהניתי מהכל, הכל היה כמו שצריך, ובאמת הייתה חוויה שאני אדבר עליה, והיא עוד אנשים, כשאני אסתכל על אינדיגו, נגיד וואו. עכשיו זה בעצם היה, מה זה? זה בעצם היה אינדיגו ומוקשה? אני לא כל כך הבנתי מה הלך שם מבחינת. מה? הפקה של מוקשה של הפסטיבל קוראו פשוט אינדיגו? אה, אוקיי, הבנתי אותך. שלושה ימים, והיה שם מוזיקה, היה גם את סיימון פרספל שנתן סט של 4 שעות שהיה מדהים. בלקן ביטבוקס, טקסס פגט. אין, באמת, היה שם, באמת היה מדהים. המקום עצמו היה יפה, והאנשים היו יפים, והחיוכים היו באוויר. הווייב היה, היו שם אנרגיות מטורפות. היה וייב נכון, אתה אומר. כמו שצריך, באמת היה וייב של פסטיבל וכל הכבוד, כל הכבוד. אני זה נדיר סך הכל בארץ, הווייב הזה של הפסטיבלים. כן, כן, אין הרבה, כי בדרך כלל אין, לא עושים כזה. אין גם את החסרת, אתה יודע, קשה עם הכמות אנשים, קשה עם החוק פה, קשה להרים אירועים באמת בסדר גודל הזה. כן, נכון, זה לא קל, וגם עוד פעם, גם האיכות של הקהל שהייתה שם הייתה נהדרת, באמת רק תפארים ואירופאים ופיות ופיונים. אוקיי, אתה אומר, עכשיו אתה יודע, אתה עושה לי כזה רגשי, למה לא הלכתי? אין פה... אני אמרתי כזה דבר, אני אמרתי, וואלה, שבוע לפני זה היינו שם במנדלה, שהיה שם גם איפה שראיתי אתכם, שהיה תענוג, ואמרתי, שבוע אחרי זה אני אצלכם בקונספציה, קצת, אתה יודע, לנוח, להירגע, איזה שבוע בין לבין. היה חוויית, תשמע, הסתובבתי שם עם המזוודה שלי, עם הערכת תה ועם הצעצועים ועם הסבון, והיה שם קטעים ברחבה שהפעילו את המים, את הזרזים של המים, ואנשים היו טובים, אז באתי עם הפומפייה וקראתי עליהם סבון, ואנשים הסתבנו. אף על זה אתה אומר, מבסוטים. כן, או שנגיד, יש לי גם תמיד קצת מקלות של ריח, כאלה של ריח טוב ו... מקלות שאתה מדליק ועושה ריח טוב קטורת, אז גם בין פרחב עוד פעם. גם שם ניסיתי להסב לאנשים עונג קוגניטיבי מסיבי. עכשיו כל זה בשישי לשישי אצלכם. אני שם ואני מקווה שיהיו לנו כמה מאזינים. אני יודע שיש לנו כמה מאזינים קבועים שמאוד אוהבים את הקטע שאנחנו שמים הרבה גואה פה בתוכנית, ובטוח שהם גם יבואו לשם. אפילו ראיתי ככה ברשימת האנשים שאמרו שהם יגיעו, איזה כמה, אתה יודע, איזה בן אדם שלא... הכרתי פעם בתיכון וזה, פתאום נראה הוא מגיע, הולך להיות שם הרבה צחוקים. טוב, אנחנו עכשיו ברקע. אפגין חדש, אחי, All This Gold, Part 2. אפגין שמל, הוא באמת עושה מוזיקה, הוא ופאוור סוף הולך אצלנו לנגן לייב.
לעשות דברים, להביא סט חדש, הוא עשה מיוחד בשביל האירוע שלנו. טוב. רוצים להודות גם לך וגם לאפגין ולכל האנשים הטובים שבאים. תשמע, אני אגיד לך מה נעשה, אנחנו נדבר שוב אחרי המסיבה. נדבר שוב אחרי המסיבה, נעלה אותך לשידור, נדבר ככה על מה שהלך שם, ו... תראה, אפגין היה אמור להיות פה באולפן היום, אבל בסוף הוא לא יכול להגיע, אז לא נורא, בסדר, אנחנו שומעים את המוזיקה שלו. אנחנו כבר לקראת סוף התוכנית, אני אשחרר אותך ברשותך, אנחנו נשמע, שנספיק לשמוע עוד את ה-Old is Gold של אפגין. אז המון תודה חבר, אנחנו... מה אתה אומר? אני אומר, שיהיה אחלה יום, ונשמח לארח אנשים לקוסטה קטנה לפני עוד יום עבודה ברמקול. קוסטה קטנה, לבוא באמת, להביא, לשים קוסטה על שרשרת קטנה על הצוואר, זה נראה לי המלצה. זה המלצה, בהחלט. טוב, מגניב בן אדם, תודה רבה ש... תודה רבה על זמנך, אנחנו נתראה ב... אני רואה אותך ביום שישי. יום שישי בלילה, אנחנו שם. יאללה חבר, קרחנות, ביי ביי. קרחנות, חשמל לחם, צרות. ביי ביי. כאמור, זה היה אלמוג מהקונספציה מסיבת התה. בחור מעניין בהחלט, אני חושב שהולך להיות שם מאוד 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 מעניין. שוב פעם נגיד, רק פעם אחרונה, קונספציה, מסיבת התה, בין החמישי לשישי לשישי, אתם יכולים למצוא מידע, אם תחפרו קצת בפייסבוק, קצת באינטרנט, ליינאפ קטלני של גואה, אפגין, פאור סורס, עוד כמה אומנים. אני נותן שם סט בסוף המסיבה, משהו כמו 10 בבוקר, עולה לתת לכם שעתיים של ממש לשבור לכם את הראש עד שבאמת תזעקו די, די, די. איכשהו הגענו פה גם לסוף התוכנית. תכף נשמוד את הסוף של הטרק הזה של אפגין, אנחנו ככה, הרעיון עם אלמוג היה קצת ארוך ולא יצא לנו כל כך לשמוע. אז כרגיל, טרנספורמרס, כל רביעי, בשבע, תוסיפו אותנו גם בפייסבוק. פשוט תחפשו את הקבוצה Transformers, אם אתם רוצים אתם יכולים גם לכתוב לנו אימייל ל-transformers@live.com. אני ירון אשקר, היה תענוג כרגיל, תהנו, שמרו על עצמכם ותגיעו לקונספציה, ביי ביי.